למה אני כזאת פנאטית לגבי שתייה מתוקה? היי לכולם, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ואני רוצה להסביר לכם למה אני כל כך פנאטית לגבי הסוכר. הלייב של היום, כמו שאני מגיעה לכאן כל יום ראשון בשעה אחת, והנה נעמי שמגיעה, כל שבוע בכזאת אדיקות, איזה כיף לראות אותך. אני כאן כל יום ראשון בשעה אחת ללייב השבועי, שאני מביאה כל פעם נושא אחר, קצת מזון למחשבה, כמה טיפים, לעזור למי שרוצה להיגמל לגמרי מהסוכר, או אפילו אם זה רק להוריד באופן משמעותי את צריכת הסוכר, כי כולנו יודעים שהסוכר זה באמת לא בריא. אני, הלייב הזה הוא בעצם המשך של הלייב משבוע שעבר שדיברתי איתכם על הסוגים השונים של הסוכר. אז דיברנו על סוכרים שהם על בסיס גלוקוזה וסוכרים שהם על בסיס פרוקטוזה. זה נושא שאני אוהבת לדבר עליו הרבה כי אנשים כשלומדים את הדבר הזה זה עושה המון הבנה וגם נותן הרבה ידע שיכול לעזור לכם בבחירות הנכונות במזון שלכם. פעם כמעט הסוכר היחידי שאנשים היו אוכלים זה היה סוכרים על בסיס גלוקוזה. זה הסוכר שמגיע בפחמימות מן הטבע שלא מתוקות כמו דגנים, פיפה, כל מיני ירקות שורש, כן? כמו תפוח אדמה, בטטה, כל מיני קטניות למיניהם, כמו שעועית וחומוס וכל הדברים האלה. כל הסוכ... הפחמימות שיש שם, הסוכרים האלה, הם על בסיס גלוקוזה. הם מעלים את האינסולין. אם הם נמצאים במזון טבעי, הם נמצאים עם סיבים תזונתיים ומעלים את הסוכר בדם שלנו בצורה הדרגתית. ואז גם הסוכר יורד בצורה הדרגתית, וככה זה בעצם תהליך טבעי ובריא, דרך שהגוף שלנו והטעים בגוף שלנו מקבלים אנרגיה, מהגלוקוזה. הפרוקטוזה זה סוג הסוכר שנותן את הטעם המתוק. עד לפני איזה 150 שנה, הדברים המתוקים היו יחסית נדירים בטבע ול, ו, ולרכוש סוכר או כאילו זה היה משהו מאוד יקר שבעצם רק אנשים עשירים וממשפחת המלוכה באמת יכלו להרשות לעצמם. אז למה פירות למרות שהם מתוקים זה בריא? כי פירות יש בהם שוב הסוכר שבתוך הפירות נמצא בסיבים תזונתיים. ואז זה משתחרר בגוף בצורה איטית וגם נספק בגוף בצורה איטית. העניין הוא כזה גם, אם נחשב על פירות, שזה בעצם עד לפני בערך 150 שנה, זה היה הדרך היחידה שאנשים באמת קיבלו מתוק, חוץ מאולי לעיתים מאוד נדירות, אז זה, קודם כל הפירות לא היו זמינים כל השנה. היו פירות מסוימים שהיו אופייניים לכל אזור, והם היו רק עונתיים, אם זה היה תמרים במזרח, במזרח הרחוק, ואם זה היה תפוזים באזורים כמו קליפורניה ופלורידה, ואם זה היה תפוחים ופירות יער באזורים קרים יותר כמו בקנדה, או כאילו אירופה באזורים הצפוניים יותר. אז כל אזור היה לו את הפירות שאופייניים לו, והם היו באמת אך ורק עונתיים. ואז מה קרה? תעשיית המזון הביאה לכך שהסוכר המתוק הוא מאוד זול והוא זמין והפרוקטוזה, הסוכר הזה שנותן את הטעם המתוק, הוא, התעשייה מאוד אוהבת אותו כי הוא בעצם עושה את הכל מאוד מאוד טעים והוא גם משמע אותו. אז אני רוצה לחזור לשאלה הראשונה. אוקיי, יש היום המון המון מזונות מתוקים. למה את כזאת פנאטית לגבי שתייה מתוקה? כי זאת הדרך שהפרוקטוזה באוכל שלנו, ששמים אותו באופן מלאכותי היום באוכל שלנו, זאת הדרך שאנחנו צורכים את הכמות הגדולה ביותר, וגם הוא נספג במהירות הגבוהה ביותר. כשאנחנו שותים מתוק, וזה לא משנה אם זה המתוק שבא משתייה קלה, וגם ממיץ פרי טבעי, כי מה עשו במיץ פרי טבעי? לקחו את הסוכר והמים, מהרבה הרבה פירות, ושמו אותו בכוס, ושותים אותו בבת אחת. בלי הסיבים. אז הפרוקטוזה הזאת, שהגוף שלנו לא, ברמה הביולוגית האבולוציונית, הגוף שלנו לא רגיל לקבל כל כך הרבה בבת אחת. וזה מזיק. זה מזיק לכבד, זה גורם ליצירת שומן בכבד וגם חלק מהכבד הזה משתחרר בגוף וגם זה גורם לתנגודת אינסולין, זאת אומרת שזה גורם לגוף להגיב לסוכרים של הגלוקוזה פחות טוב. אז זה ממש ממש הדרך הכי הכי מזיקה. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו. אם אתם חושבים שזה לא בריא למבוגרים, לילדים זה ממש קטסטרופה. כל כך הרבה מתוק, השתייה מתוקה. זה ממש ממש מזיק, כי אצלם המערכות עוד לא בשלות, וזה גורם לשינוי במצב הרוח שלהם, לפגיעה בשינה שלהם, לפגיעה בגדילה, בריכוז, בהשמנה. זה ממש ממש מזיק. אז אוקיי. אם אנחנו מוציאים את השתייה המתוקה מה, מהתפריט שלנו, בכל זאת, אם למישהו קשה קצת אה, לאכול, אה, לשתות אה, סתם מים, מה עושים? ואז שואלים אותי, מה לגבי דיאט? האם דיאט עדיף? אז אני אגיד כך, שניהם מזיקים. כנראה, ממה שאנחנו יודעים היום, וזה לא, יש הרבה שאנחנו לא יודעים, על ממתיקים מלאכותיים. ממה שאנחנו כן יודעים היום, כנראה שהנזקים פחות חמורים לטווח ארוך, לפחות לא הצליחו להוכיח את אותם נזקים שהוכיחו לגבי הסוכה. האם זה אומר שזה לא מזיק? ממש רחוק מזה. זה מזיק לחיידקים הבריאים במעיים. זה גם עובד על המוח, כאילו המוח קיבל מתוק. ואז מה קורה? כששותים שתייה מתוקה, וזה לא משנה אם זה ממותק עם סוכר או ממותק עם שתייה, עם ממתיק מלאכותי, זה גורם למוח, זה כאילו עובד על המוח שאנחנו עכשיו הולכים לקבל הרבה מזון, וזה גורם לרעב. מחקרים הראו שאנשים, כולל ילדים, ששותים שתייה מתוקה, בין אם זה דייט ובין אם זה שתייה כאילו ממותקת בסוכר, שותים שתייה ממותקת בארוחה, אוכלים יותר. אני חוזרת על זה כי זה ממש חשוב. אנשים ששותים שתייה ממותקת, בממוצע אוכלים יותר מאנשים ששותים שתייה לא ממותקת. וזה לא משנה אם המתיקות הזאת באה מסוכר או מממתיק מלאכותי. זה גורם לנו להיות רעבים יותר ומפתח עוד יותר את הקרב הזה לפחמימות ולמתוקים. אז למי שבאמת רוצה להוריד את צריכת הפחמימות המזיקות או לרדת במשקל, זה ממש חשוב להוריד את השתייה המתוקה מהתפריט. אז לכן, מה שאני רוצה להגיד זה כך, מה שאני רוצה להגיד לכם זה כך, אני רוצה לתת לכם כמה טיפים ופתרונות לשתייה קלה שהיא לא ממותקת. אפשר לקחת קודם כל אני אגיד דבר אחד, מי שבכל זאת הוא חייב, אז תדללו אותו. תתחילו להתרגל לפחות ופחות ופחות, ועם הזמן אתם תראו שגם תתרגלו לטעם הטבעי של מים טבעיים וסודה. סודה זה פתרון נהדר לשלב בתוכו טעמים שהם לא מתוקים. לדוגמה, אפשר לקחת מקלות קינמון, להשאיר אותם במים במשך בלילה, בצנצנת, ואז יש מי קינמון, שהיא ממש עם מתיקות שהיא ללא סוכר וללא כל המתקה זה בעצם מתיקות של, המתיקות שיש במקלות קינמון זה משמן אתרי, וזה ממש לא מזיק. זה להפך, זה בריא. אפשר לעשות תמציות מלואיזה, מתה, מתה צמחים, מכל מיני דברים כאלה. אפשר אה, להכין, אה, לשים נאנה, עלי נאנה ולימון או ליים. ליים זה כמו לימון, אבל יש לו טעם קצת אחר. ומוכרים אותו בסופרים היום כמעט כל השנה, וזו תוספת נהדרת גם למים וגם לסודה. אני יודעת שזהו נושא שאני מדברת עליו הרבה. האם אתם תגוללו פה בפייסבוק, או אם אתם צופים בהקלטה הזאת ביוטיוב, אתם תראו שיש הרבה... יש הרבה סרטונים שאני מדברת על השתייה המתוקה, כי זה משהו שמבחינה תרבותית מאוד מושרשת בתרבות האכילה ושתייה שלנו. אם יש חגי, כאילו איזו ארוחה חגיגית או אירוע חברתי, מגישים שתייה קלה. ואני רוצה לבקש מכם, בואו, אנחנו, זה יתחיל איתנו, האנשים פה למטה, האנשים הפשוטים, אנחנו היחידים. בואו נוציא את זה מתרבות החגיגה או האירועים החברתיים שלנו. בואו נשים סודה ומים, ואולי סודה בטעמים ללא המתקה. בואו נרגיל את עצמנו. ולמה לנו להזיק לאנשים שאנחנו הכי אוהבים, הילדים שלנו והחברים שלנו, למה שנרצה להזיק להם? אז אני מקווה שזה נתן לכם עוד קצת מוטיבציה להוציא את השתייה המתוקה מהתפריט שלכם, וזה דרך אחת, קטנה, אל תשנו שום דבר אחר, רק להוציא את השתייה המתוקה, וכבר עשיתם הרבה. אז אני רוצה ואני רוצה להתייחס למה שנעמי כותבת כאן בתגובות, כי אני כל כך אוהבת שאתם מגיבים כאן, ואם אתם רואים את ההקלטה של הסרטון הזה, אם זה בפייסבוק או ביוטיוב, בבקשה תגיבו. אני יודעת שיש אסכולות שהדיית אפילו יותר גרוע מהמתוק עצמו. מהמחקרים והמדע שאני קראתי, אני השתכנעתי שזה לא נכון. שזאת טריפה וזאת נבלה, אבל הסוכר טריפה יותר ממה שהיה נבלה. אין לי שום ספק ששניהם לא טובים, וצריך להוציא את שניהם מהתפריט בגלל הרבה מאוד סיבות, אבל הטוקסיות של הסוכר, שהמחקרים שנעשו מוכיחים טוקסיות יותר חמורה מאשר הממתיקים המלאכותיים. זה לא אומר שהם לא מזיקים, וזה לא אומר שאולי בעתיד אנחנו כן נגלה עליהם דברים כאלה. אבל כרגע מה שאני יכולה להגיד זה שאני בדעה, שאני ואני השתכנעתי, מזה מהמחקרים שעשינו, שהכי הכי גרוע זה באמת הסוכר, הפרוקטוזה, הסוכר הזאת, ואגב, הרבה מהשתייה הקלה, הריכוז של הפרוקטוזה שהם מסמים, הוא הרבה הרבה יותר גבוה מאשר סתם הסוכר השולחני שאנחנו משתמשים בו, שאנחנו מוסיפים אותו נגיד לעוגות שלנו או לשתייה וכולי. אז כשקונים תרכיז וכשקונים שתייה קלה, קחו בחשבון שכנראה שזה ריכוז מאוד גבוה של פרוקטוזה, וזה רע, זה רעל. רע אז חבר'ה, בבקשה, למען הבריאות שלכם ושל האנשים שאתם מגישים אליהם כיבוד, בואו נשמור על הבריאות של כולנו. שיהיה לכם המשך יום נפלא ושבוע מקסים. כאן ציפי לבנה, אחות מוסמכת. ואם אהבתם את הסרטון, בבקשה, אם תעשו לייק, תשאירו כאן איזה הערה, אם אתם רואים את זה ביוטיוב אתם יכולים להירשם לערוץ היוטיוב שלי וגם ללחוץ על פעמון ההודעות כדי שתקבלו הודעה כל פעם שעולה סרטון חדש, כל יום ראשון באחת. שיהיה לכם המשך טוב האוהבת אתכם, ביי ביי.